במשך 22 שנה יוצרים ילדי רעננה, כותבים, מלחינים ומבצעים שירים בנושאים חברתיים חינוכיים העומדים על סדר היום הציבורי בארץ ובעולם. כמו שאנחנו תמיד אומרים, שהטוב ינצח הערב, אבל מבחינתי כולם, כולם כבר ניצחו. העולם יהיה ירוק, עולם של כיף. כולם
היא ראש העיר. העולם הוא של כולנו. איפה מחיאות הכפיים שלכם, קהל? ביחד עם ירושלפי הפסטיבל. הוא של כולנו.